אנחנו התכנסנו ערב מנהלי הישיבות הגבוהות וישיבות ההסדר הציוניות בשביל לדון בעצם במצב הנוראי שהגענו אליו כולנו. אנחנו שוחחנו פה על כך שישיבות כבר 3-4 חודשים לא משלמות משכורות ולא מסוגלות להעביר תנאים סוציאליים. הדבר נובע מעיכובים בעברת הכספים של האוצר, אבל בראש ובראשונה הדבר נובע מהמאבק שניהלנו בחודשיים שקדמו להצבעה על תקציב המדינה, כאשר האוצר קיצץ למעלה מ-25% מתקציב הישיבות שהיה בשנה שעברה בצורה דרסטית, שום פרופורציה לקיצוץ בתקציב המדינה שהיה ב-5%. וכעת, כשהגענו, לאחר שהצביעו על תקציב המדינה והבטיחו לנו כל מיני הבטחות, הנציגים שלנו בכנסת, על כך שלאחר ההצבעה בכנסת נקבל תוספות, מסתבר לנו שכל הסיפור הזה, והיום מעבירים לנו את התקציב השוטף ממשרד החינוך, מסתבר לנו שאנחנו מקבלים לא 25% קיצוץ, אלא 37% קיצוץ. זאת אומרת, מצבנו הרבה יותר חמור מאשר מה שחשבנו. אין לנו כסף לשלם משכורות, אנחנו שוקלים ברצינות לצאת להפגנה, אנחנו שוקלים פיטורי עובדים, לא תהיה לנו ברירה, באמת שאנחנו לא יודעים כבר מה לעשות. אנחנו גם כן היינו קצת, אפשר להגיד, הרבה מוכזבים ממה שראינו לגבי התקציב, מה שאנחנו אמורים לקבל בחודש הקרוב. גם שאנחנו ישיבה גדולה, אבל גם זה פוגע לנו בתקציב מאוד חזק, וזה בעצם מלחמה בעולם התורה, ואני חושב, ואני חושב הרבה חושבים שצריכים להילחם את המלחמה הזאת, צריכים באמת לצאת החוצה, שהראשי ישיבות גם כן ירימו את קולם, יגידו שזה לא יעלה על הדעת שאנחנו בישיבות, שאנחנו מחנכים את הדור העתיד, צריכים ככה להתחנן ובקושי להתקיים. יהיה קשה מאוד לשלם משכורות, יהיה קשה מאוד להחזיק את האברכים שלנו, וצריכים לצאת החוצה, ובאמת שכולם ידעו שזה הבעיה היום. ואני מצטער להגיד גם כן שאנחנו גם כן מוכזבים מנציגינו בבית היהודי, אנחנו שמחנו עליהם, ובאמת בשביל זה נכנסנו אותם לממשלה, ואנחנו מאוד מאוד מקווים שהם יקשיבו לנו וידעו שכל עתיד עולם התורה עומד פה במבחן. ארי, שמעת את יושב ראש הבית היהודי וחבר הכנסת ניסן סלומינסקי, יושב ראש ועדת הכספים, והרב שי פירון, שהבטיחו שלא תהיה פגיעה בישיבות הציוניות, והיום, אחר התקציב, אנחנו רואים בדיוק את ההפך. אין להם מילה? אז אני, שבועיים לפני ראש השנה, אני חס ושלום לא רוצה להוציא לעז על אף אחד, אבל אני רק יכול להגיד על העובדות בשטח. מה שאנחנו, נודע לנו אתמול, שהמספרים, בוא נגיד, לא עומדים בהתאמה. כמעט 40% קיצוץ. כן, כן, וזה לא עומדים בהתאמה למה שהבטיחו לנו. אני מקווה שגם כן, חודש אלול וזה, אז כולם באמת יחזרו בתשובה, ואנחנו, יש עדיין תקווה שנראה את הכספים האלו שהבטיחו לנו. זה מה שאני יכול להגיד עכשיו. לא צריך להזכיר שגם היום, זה היום שבו התחילו לקצץ בקצבאות הילדים. שוו בנפשכם מה קורה לאברך. שמצד אחד המלגה שלו החודש עדיין לא שולמה, וגם שהיא תשולם בעזרת השם שנראה מחר את הכסף, היא תקוצץ הרבה יותר ממה שהוא חשב, וגם קיצוץ בקצבאות ילדים. אנחנו מורדים אנשים אל מתחת לקו העוני במו ידינו, באחריות שלנו, של הציבור הדתי-לאומי, שיושב היום בממשלה עוצמה די גדולה. אז איך כל מה שאתה אומר מסתדר עם הדברים של יושב ראש הבית היהודי נפתלי בנט, שחוזר ואומר לא ניתן לישיבות ההסדר, לא נפגע בישיבות ההסדר, לא נפגע בישיבות, במכינות, איך זה מסתדר? אנחנו מזכירים שפה בחדר הזה מאחוריי נמצאים מנהלים לא רק של ישיבות הסדר, ישיבות גבוהות וגם של כוללים ציונים, וכולנו ביחד מבינים שגם אם לישיבות ההסדר יש איזה פתרונות היסטוריים שנקראים תקציב הביטחון, עדיין הפתרונות האלה לא מכסים אפילו לישיבות ההסדר את הקיצוץ הנורא בתקציב, ודאי וודאי לישיבות גבוהות, ישיבת מרכז הרב, ישיבה גבוהה, אחד מיסודו, עמודי התווך של הציונות הדתית, לה אין תקציבים של ביטחון. ומעבר לזה, ב-2014 אנחנו יודעים שאנחנו, אם אני מדבר היום על 650 מיליון שקלים בתקציב הישיבות היום במשרד החינוך, אנחנו יודעים שב-2014 מדובר על 450 מיליון, זאת אומרת 200 מיליון שקלים נוספים. זאת אומרת שנגיע לקיצוץ מעל 50% מ-2012. זה לא מצב שאנחנו יכולים לסבול. אנחנו בהחלט שוקלים צעדים מאוד חמורים מבחינתנו,
בלית ברירה אנחנו לא מסוגלים להמשיך יותר לשלם מסכורות, לא מסוגלים לשלם לספקים שלנו, אין לנו כסף לחשמל, אנחנו נתחיל להגיע לחובות, תנאים סוציאליים. כשאתה מדבר על צעדים חמורים, למה אתה מתכוון? אני מתכוון לכך שאנחנו בהחלט מתכוונים לקחת את הישיבות להפגין, אנחנו מתכוונים לאיים, או אולי לאיים זאת מילה קיצוני מדי, אבל בהחלט מתכוונים ללכת אל ראשי המפלגה שמייצגת אותנו, אל נפתלי בנט ואל אורי אריאל, ולומר להם, רבותיי, עד כאן, הבטחתם לנו הבטחות, בין בחדרי חדרים ובין בפומבי, ואפשר להסתכל בהקלטות של דברים שנאמרו, ודאי בערוץ 7 ובמקומות נוספים, על כך שלאחר התקציב הכל יהיה בסדר, הכל יסתדר. שר החינוך אמר לנו את זה, הרב שי פירון, שאנחנו נסתדר ונמצא פתרון, כי המצב בלתי אפשרי, והגענו שאנחנו אחרי התקציב, וגילינו שלא רק שלא הסתדר, מצבנו היום הרבה יותר חמור מאשר חשבנו לפני, בערב הצבעה על התקציב.